אני שמח וגאה שבין מועמדות הפרסים זה לא סוד שעד לפני קצת יותר משנה קנינו את שירותי הניקיון מחברה חיצונית. מכל מיני שיקולים הוחלט שעובדי הניקיון יהיו חלק בלתי נפרד מעובדי בית החולים. ומאז גם שם ראינו מסירות, ראינו מה זה מקצועיות, וגם את זה אנחנו רוצים ומבקשים להוקיר. אני רוצה להזמין את רג'ה לבוא לקבל את הפרס. רג'ה היא עובדת שבכל משימה שצריך אותה, ולא משנה איפה היא נמצאת, היא מיד מתגייסת למשימה, הכל באופן חיובי, גם אם זה דברים שלא מתפקידה. כל בעיה שתיווצר לאחראים על הניקיון יכולים להיות רגועים, כי הם יודעים שהם יבקשו את זה מרג'ה, רג'ה תעשה את זה. ולכן אנחנו גאים היום, רג'ה, לתת לך היום את הפרס כעובדת מצטיינת בשירות. אני מבקש להזמין את מר פנחסי להגיד כמה דברי ברכה.